למה לא הם נאומתים בגדיים מדרבת פאקן ביוחון, פדי סלמת חלט עלה המשה הביתון, ועדי מדרב שער גדו חורזן את תונאים טופשה, את לי הפיית מן תונאי וממלא את אבה תקדישה. מה ראית בך גאורה, יני חנשה מסכינה, ואת ועלי בכתה, וחזי לכתך בכתכית הבועד הבחברה, ובעין חמשה קלה אלה לבכתה, גבירה לי. ואה תונית האילה, בותחנה שאת לבסורויית, אינה איך הזילו בסורויית את נשכינה בזורמן גן. من سبب مسكينوته تروانت بختته لتوالون جوته شو الخايب خيو ما بي لخلولا خبلان دوكا طلبلون من جوري قتلابلون من الخلولا وقملابلون تروانت متويله جوغامي ين بلوتكا بزالي وا بلوتكا قربونون المطايا لخدادوكا وي لخمة رابا דדנה כל נשא שלייבה ליטווה נשא הזנה ועתיאנה תאמה מנחמה כותחתי וגובטה חמה נגד שכלה וחזילה תיץ נשא ליטלוודר נדילה ופלוטלה מנגוגמי על חסולתה סולתה אילה דוקת זבלה אילה רבי זבלה ומגובילה מנדה דוקה חכמה עריית בליה וקום עודלון אכברוונה, וקום מקסה לבחרו. ומשורי לבחדרה בסטיות, יני אז, שורי לבחדרה, ספקו פיה לגנו, פידן עריית. חוורתו, כתמם שולחתה, תות הגוגמי, מרק הגורו, זיעה הזנתה. דחי לבחדרה שולחתה, ולה בנך. יורה אימן שמי לאה חברה בשמלה, ומרקעתו, אה אלה אוג'אבה, אין, אפן תחצה פגרו מוקסטלה, אינה עד כולה פגרדו לשולחיה, אינה מדרלבת בנחפה, אך דנה חברה, הלאה המזומבת. בדמות את אה לא אופמחתת, אילה אך מחתת, דר קולותה את שוואר. אייבה הקיית מירה לי, אופנתי לקריטה, את למענה יסודנה, את ברנשה, את לבסורויאטה, בגענה אינה אימך דרכול את נשכין. לחאת לי המנדווה כתרווה, אינה נסיעת ילמת ל... מראות אב את... אוואלה, יד אלנה שלס בי, אבד יונה ראו. את אמר קדונה שחרבה ספי, וכספי אבד לחרבה, מרה תמה לכם עלה. עלה למחבת חמתי. מר, אבוכה, ותראה, מסכינה תחדר בדוזותה, בוש ספי למן עתירה, אינה אורחה תפצילה. תהדת דוגלה לפייש פוחלה, ואותם דוגלה לפייש פוסיה. חכים, מקסלנה, מפשילון אידי גוגובה, ופולפומה למעשה פרבנה. יני, עוד לא פהלך לאחל, היה איך המטלחים היום, איך לך מחפסלחים. אבוכה מנדיחינה, מרה בוש פיילה, תחיה ברנשה גובריה מן תחיה מן חבכתה מקרסנתה ומקרבנתה מרבוש ספיילה לחיה גובריה מן לחיה מן חבכתה מקרסנתה ין מקרבנתה אחינה הג'ת את מקסלנה כי קטלה לסבב לבית אב פלחנה פעידו מרה לקרבנת الأطيرة يعني الزنج يعني دولة من وإن قربنوخ
راب بخخمتا يعني بأقل داروتا رخقت منه بخشام بس ديو مليان كلا أنا متلي إن متلي ينسيهات من كتاب التوناي ومملي كابهات قديشة وإخيداية وهابيتون رابا بس ديما بخير تالا بخزخ ودالشا وأطبتايري وفنتي وكري كري أنا قصتي إنا إنا يواني ات مردوتا وخخمتا قا وناشت بيقاريلو ومسلم بالا وعودلو وابيت رابا رابا بسيمة وبخديان بتفقتا بيوخن مدري على من بشمشين اوكي